אחרי פרשת תרומה, ששם ראינו את כל כלי המקדש, כל כלי המשכן, הפרשה מתחילה, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, להעלות נר תמיד. והשאלה היא נשאלת, מה השייכות של הפסוק, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור? בין פרשת המשכן לבין פרשת כהן גדול, כל הבגדים של כהן גדול, שהפרשה מתארת כמה בגדים היה לכהן הגדול, 8 בגדים, ציץ, אפוד, מעיל, כתונת. באמצע יש 3 פסוקים, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. הפרשה שעברה, פרשה של כלי המשכן, ששם התורה ציוותה את משה רבנו לבנות את המנורה, שם היה צריך להיות כתוב את העניין של שמן זית כתית למאור. למה דווקא פה, בין הפרשייה של כלי המשכן לבין הפרשייה של אהרון הכהן, יש את השמן זית? דבר שני צריך להבין, למה דווקא שמן זית? הרי כל השמנים כשרים להדלקה, אומרת הגמרא בשבת בדף רבי מדליקים, יש שמן שומשומים, שמן אגוזים, שמן אפרסמות, יש הרבה שמנים, דווקא שמן זית זך כתית למאור. למה דווקא שמן זית? דבר שלישי, כפי שידוע, ששמו של משה רבנו לא מופיע בפרשת השבוע. ומדוע? ואתה תצווה את בני ישראל, לא כתוב וידבר השם אל משה לאמור, אלא ואתה תצווה את בני ישראל. משה רבנו לא מופיע בפרשה. כפי שידוע, כמו שאומר הגאון מווילנה, שהיה חטא העגל, משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מוחה להם ועם עין, מכן הנה מספריך אשר כתבת. מה זה מספריך? מספר כף. אם נחשבן כמה פרשיות יש מתחילת התורה, עד פרשת תצווה, יש 20 פרשיות. לכן, מכן הנה מספריך אשר כתב, לכן שמו של משה רבנו לא מופיע. אבל האם זה מכוון? דווקא משה רבנו, כל פעם שיוצאת פרשת תצווה, זה יום פטירתו של משה רבנו חל באותו שבוע. יש בזה מן המכוון? דבר נוסף ואחרון צריך להבין, בדיוק נכנסנו לחודש אדר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, מה שאומרת הגמרא בתענית כ"ט עמוד ב', למה דווקא משנכנס אדר מרבים בשמחה? בגלל שהיו פה ניסים? גם בניסן היו ניסים, כל חודש וחודש יש את הניסים שלו, דווקא משנכנס אדר מרבים בשמחה, הרי הנס היה באמצע החודש. מה יש בחודש אדר שאנחנו צריכים להרבות בשמחה? יותר משאר השנה שאנחנו צריכים להיות בשמחה. מה התחדש בחודש הזה? אפשר להקדים ולבאר. התורה התחילה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית. לפי שידוע, שהשמן זית זה רומז לתורה הקדושה. שמן זית לך כתית למאור, שזה האור שמדליק את המנורה, הרוצה להחכים ידרים, אומרת הגמרא באה בתרא, בכ"ה עמוד ב', שזה רומז לחוכמה. שמן זית זך כתית למאור. המרכז החיים של האדם הוא סביב התורה הקדושה. אדם בלי תורה, יכול להיות שיהיה לו כלי זהב, יכול להיות שיהיה לו בגדים יפים, יכול להיות שיהיה לו עבודת השם טובה, אבל אדם שאין בו תורה, חסר הרבה מן הספר. מה שאומרת הגמרא בסוטה כ"א, כי נר מצווה ותורה אור. אדם יכול לקיים מצוות, אבל המצווה היא כמו נר, נר שאין בו אור, אתה יכול להסתובב איתו כל היום, אין מה שידליק אותו. נר מצווה ותורה אור, זה בדיוק בית כנסת, תורה אור. התורה היא נותנת את האור לאדם, אומרת הגמרא, משל למה הדבר דומה? לאדם שהלך בדרך ולא ראה, לא יכל להישמר מן המזיקים. ברגע שהדליקו לו את האור, יכל לראות אם יש ליסטים וחיות רעות. התורה היא מנתבת את האדם. באה התורה ונותנת לנו את הרמז הזה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית.
מה הכוונה? בין הפרשייה של המשכן, כלי המשכן, ובין הפרשייה של המקנה כהן גדול. למה? הקדוש ברוך הוא התאווה שיהיה לו דירה בתחתונים, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. אדם רוצה שתשרה בו השכינה, אדם רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה איתו. אדם רוצה שהשם יתברך, השם רוצה להיות בתוכנו. אנחנו יכולים לעשות כלים יפים, יכולים לשים ארון, מנורה, קרובים, הרבה כלים מאוד יפים. אבל בלי תורה אי אפשר שהשכינה תשרה בתוכנו. בגדי כהן גדול, הגמרא אומרת בשני סבכים, שבגדי כהן גדול היו מחפרים, הציץ, המחפר, והמצנפת על גבות שבלב, על גאווה, החושן היה מחפר על עיוות הדין, האבנת על גילוי עריות, כל בגד ובגד היה מחפר על משהו אחר, על לשון הרע, כל בגד של כהן גדול היה מחפר על משהו אחר. אבל בלי תורה, התורה זה הדבר היחיד שיכול לחפר על כל העבירות של האדם. בגדי כהן גדול, כל בגד היה בגד מיוחד. הכהן הגדול היה לובש אותם בכזה עידור, בכזה יופי והדר. אבל התורה באה להדגיש את השני פסוקים האלו, בין הפרשה של המשכן לבין הפרשה של כהן גדול, לומר לך שהמרכז החיים של האדם, אדם שרוצה שתשרה בו שכינה, אדם רוצה שיהיה לו להרגיש את הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע, צריך להשרות תורה בתוכו, שילך לשיעורי תורה, שיקבע עיתים לתורה. למה התורה היא מעל הכל? אומרת הגמרא בחגיגה, וגם במקם על המתחת, יקריי מפנינים יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. מה הכוונה? אמר פעם אחד הרבנים, תיאר את זה, בוא נתאר לעצמנו כהן גדול, נכנס לפני ולפנים, שם את כל הבגדי כהן גדול, איזה יופי, איזה אדם, נכנס לקודשי הקודשים בערב יום כיפור, כדי להתפלל על עם ישראל. אם הוא היה חושב מחשבה אחת של פיגול, היה מת, היו מוצאים אותו בשלשלאות של ברזל. בא אדם, עוצר אותו דקה לפני שהוא נכנס לקודש הקודשים, אומר לו הכהן, אתה יכול להתפלל על אמא שלי, לא מרגישה טוב. יש לי אח שצריך ישועה, אתה יכול להתפלל עליו? הכהן לא כל כך שמע אותו. בא אליו אברך מהצד, אברך שיושב ולומד תורה בישיבה. אמר לו, עזוב, למה אתה תורח להגיע עד אליו? בוא אני אתפלל עליך, אני לומד תורה, אני אתפלל עליך. אמר לו, אתה תתפלל עליי? מה, אתה משווה? בין הכהן הגדול לבין מה שאתה לומד תורה, עם כל הכבוד. אמר לו, כן. אומרת הגמרא, יקריי מפנינים, התורה יקרה מפנינים, יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. אדם שיושב ולומד תורה, אדם שמחובר לתורה, שקובע עיתים לתורה, לא מפספס יום אחד, בא לשיעורי תורה, אם זה דף היומי, שיעורי הלכה, שיעורי פרשת שבוע, כל מקום היום אפשר למצוא שיעורי תורה. יקריי מפנינים, יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. הייתכן, כהן גדול עם כל הגודל ועם כל העוצמה והקדושה, אדם שלומד תורה יותר מהכל. לכן התורה אמרת לך, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, שזה רומז לתורה. זה רומז גם למה דווקא שמן זית, אומר המדרש, מה הזית הזה לא מקבל הרכבה מעצים אחרים, אף עם ישראל לא מתערבים עם עם אחר. מה הזית הזה צף למעלה, אף ישראל צפים למעלה. לא מתערבים עם הגויים, שהרבה רגזים משמן זית. ולכן, פרשת תצווה תמיד שמתחיל חודש אדר, יש את פרשת תצווה. למה? אנחנו אומרים, כשנכנס אדר מרבים בשמחה, אדם רוצה לדעת איך לשמוח, להגיע לשמחה אמיתית. אומרת הגמרא, במגילה י"ב, בעצלתיים עמך המקרה, בגלל עצלות שהייתה להם לישראל שלא עסקו בתורה, נעשה סונו של הקדוש ברוך הוא מח. והם מקרא אלה הקדוש ברוך הוא שנאמר, מקרא במים עליותיו. כל הגזירה של פורים הייתה בגלל שהם לא עסקו בתורה.
היה חסר את התורה, אפילו שצמו, אפילו שהתפללו, אפילו שבחו, לא עזר כלום. רק אחרי שישבו ולמדו תורה, אז היה להם את ההצלה. ולכן כתוב על היהודים הייתה אורה ושמחה. או מדורשת הגמרא במגילת יצאין עמוד בית, אורה זו תורה ושמחה. הססון בעיקר זה תפילין וברית מילה. אורה זה תורה. רק אדם שלומד תורה מגיע לשמחה אמיתית. ושנכנס אדם מרבים בשמחה, שאנחנו רואים בחודש אדר, שאדם, מה זה אדר? א', זה אלופו של עולם, זה הקדוש ברוך הוא, ד' ר' זה דר, שהקדוש ברוך הוא דר בתוכך, שהקדוש ברוך הוא וקודש בריך הוא והתורה חד הוא, שאדם מחובר לתורה, אדם מחובר לשיעורי תורה, הוא תומך בתורה, ממילא זה חודש אדר, אדר, הקדוש ברוך הוא דר בתוכך, ממילא גם השכינה שורת בתוכך, ממילא הכל נראה אחרת, זה הכוח של התורה, וזה השמחה המיוחדת שיש בחודש אדר. אבל דבר נוסף אפשר להסביר, למה אנחנו שמחים בחודש אדר. לפני כן נקדים שתי קושיות ובזה אני אסיים. למה בחודש, בחג הפורים, אומרת הגמרא בשבת פ"ח, קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו, כבר אומר רש"י, שקיבלו את התורה מחדש בחג הפורים מאהבת הנס. דווקא בפורים? למה התחדש שם היה אהבת הנס, שקיבלו את התורה מחדש? היה קבלת התורה, מתן תורה מחדש. למה? מה קרה בפורים? דבר שני צריך להבין, למה בפורים אנחנו... למה אנחנו מתחפשים בפורים? למה שולחים משלוחי מנות בפורים? מתנות לאביונים, כל השנה צריך לתת צדקה, כל השנה צריכים לעזור לאביונים. למה דווקא בפורים? מצווה? מצוות היום לתת מתנות לאביונים ולתת משלוח מנות. למה? ועוד כתוב שאדם שקורא את המגילה למפרע, מהסוף להתחלה, לא יצא ידי חובה. למה? הרי אדם שקורא את הפרשה מהסוף להתחלה יצא ידי חובה. למה את המגילה לא יצא ידי חובה? מה קרה בפורים? נסביר בקצרה. בפורים עם ישראל היו באסתר פנים. מגילת אסתר זה גילוי של האסתר. שמו של הקדוש ברוך הוא לא מופיע בכל המגילה. עם ישראל חשב שהקדוש ברוך הוא עזב אותם. עזב אותם להלכות. אין, תראה מה, המן רוצה להשמיד, להרוג את כל היהודים. סכנת כליה, מה אפשר לעשות? איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? אבל ראו לאורך כל הזמן שהשם יתברך נמצא איתם בכל צעד ושעל. איש יהודי היה בשושן הבירה, איך הוא הגיע לשושן הבירה? כמו שהמדרש מספר שהחשברוש רצה לבנות את הכיסא של שלמה המלך, לא יכל לבנות כמוהו, רק האלה שבשושן יכלו ולכן עברו לשושן. כל ההצלה הייתה כל כך תפורה. דבר אחרי דבר, ואיך שמרדכי שמע את בגדי בתרש, ואז הגיעה ההצלה לידי המלך. לכן אדם שקורא את המגילה למפרע מהסוף להתחלה, שלא רואה את ההשתלשלות של הדברים, לא יצא ידי חובה. מה התחדש בפורים? שראו שהשם נמצא איתם בכל רגע ורגע. לכן קיבלו את התורה מחדש, שיצאו מהמצרים, ראו ניסים ונפלאות, שראו שהשם התברך איתם, קיבלו את התורה, אבל אחרי זה שראו שהוא נעלם, היה חסר להם משהו. אבל כשראו שהשם התברך נמצא איתם בכל רגע ורגע, ממילא קיבלו את התורה מחדש. ממילא נפתחים הלבבות, למה מתחפשים בפורים לומר שכל העולם הזה תחפושת? אתה חושב שאחד דיבר עליך, או פגע בך, או עשה לך משהו, זה לא הוא. השם שלח אותו בגלל מעשה שמגיע לך, שיגיע לך. מי שלקח לך, או פגע בך, או גזל אותך, זה כל השם יתברך מנהל את העולם. לכן מתחפשים בפורים להראות שהעולם תחפושת. אתם חושבים שהאמן זה שעשה את הגזרה? לא. זה בגלל שהיה חסר משהו בעם ישראל. ממילא נפתחים הלבבות, אם אדם יודע שהפלוני לא עשה לו את זה, ממילא לא שונאים אחד את השני, אוהבים את כולם, ממילא נפתחים הלבבות ונותנים משלוח מנות, ממילא נותנים מתנות לאביונים. וזה השמחה שמגיעה בפורים, שרואים שהשם יתברך נמצא איתנו בכל רגע ורגע. זה חודש אדר שא', השם יתברך הוא דר בתוכנו. ממילא מגיעים לשמחה האמיתית, לשמחה הזאת שרואים שהשם יתברך נמצא איתנו. השם יזכנו. בעזרת השם יתחבר לתורה, יתחבר לעוד יותר לשיעורי תורה, נחזק. אמן. כל אחד ואחד את המקום שלו בשיעורי תורה. תנצלו את זה עם הרב שנמצא אצלכם פה, עם חכם, ידיד נפשי, והרבנים שנמצאים פה,
שבזאת השם רק להגדיל תורה ולהגדרה, אמן ואמן. אמן. זה הכל ברוך.